טיפ גאוני לטיפול ביתי בעקיצות של דבורים וצרעות, חברים. קרה לכם פעם שנעקצתם על ידי דבורה או צירה? שאחד מהילדים שלכם נעקץ? חברים, מכרים, מישהו, שימו לב, טיפ גאוני שיעזור לכם לטפל בבית בצורה כל כך פשוטה ויעילה. אז חברים, זוהי העקיצה. המקום הזה היה נפוח ביותר. לפני 20 דקות מה שאני עשיתי, אתם לא מבינים כמה זה פשוט. לקחתי סבון כלים קצת על האצבע. אפשר... לעשות את זה בצורה הזאת ואפשר גם לשים את זה עם מים חמים קצת ומה שאני עושה על האזור העקוץ מתחיל לסובב מתחיל לעשות את המקום במשך 2-3 דקות ממש מעשה הדבר הזה פשוט מחסל את ההרס ומוציא את כל ההרס החוצה אוקיי? הוא מוריד את הנפיחות חשוב לעשות את זה מיד אחרי שנעקצתם 2-3 דקות מעשים את זה בצורה הזאת עם סבון כלים פשוט אפשר לשים עוד קצת יפה, אני מגיע לאזור העקוץ, פשוט ממש עושה לזה עיסוי על האזור העקוץ ומסביבו. חברים, אין פה נפיחות בכלל, זה היה נפוח ביותר, הכל היה מלא בארס, כאב לי מאוד, עשיתי את זה, ככה 2-3 דקות, ואז שטפתי את זה במים במקלחת, גם לא כואב לי יותר, וגם האזור הזה כבר לא נפוח. חברים, טיפ מדהים, שקיבלתי מים, חברי הטוב ביותר, לטיפול. בעקיצות של דבורים וצרעות, תעשו את זה, כמובן הדבר הזה הוא נכון. למקרה שאתם לא אלרגיים, שאתם יודעים שאתם לא אלרגיים, תורידו את הסטרס, קחו לעצמכם סבון כלים פשוט, תעברו על זה 2-3 דקות, תשטפו, יכול להיות שאחר כך תעברו על זה שוב פעם איזה 2-3 דקות, אני כבר עשיתי את זה איזה פעמיים-שלוש, אין לי נפיחות, אין לי כאבים, וטיפלתי בצורה מדהימה בעקיצות. שקיבלתי עכשיו על הדשא.